דחיפה רוגלה. טוב, יאללה, בוקר טוב, התחלנו. זהו. אמ, אנחנו הגענו בעצם היום לשלב האחרון של המודל, שהוא השלב של הפרקטיקה. אם עשינו את הכל נכון, אז בעצם כל מה שנשאר לנו עכשיו זה בעצם לבצע. והביצוע, היישום בשטח, נחלק לטקטיות. בשיווק זה ידוע בתור 4Ps. אבל אנחנו אני לא מתייחס, יש גם 5Ps היום, אני הוספתי את, למשל, אני הוספתי את ה-5P, ה-P שלי הוא ה-people, אוקיי? אבל זה כבר לדעתי הגיע גם ל7 ו8 מרצים צריכים להתפרנס, אז כותבים מאמרים, אז יש הרבה מאוד Ps. אבל בגדול החמישה האלה מאפשרים לנו לחסות את כל הפעילות היומיומית שלנו דרך היישום. אז אם עשינו נכון את כל האסטרטגיה, עכשיו אנחנו בעצם אומרים, אני רוצה לפנות לפלח מסוים, ואיך אני פועל באותו פלח, או אני כבר פועל באותו פלח, מה אני עושה? אז אני נחזיר אחורה לנושא של אסטרטגיה שיווקית, שדיברנו משיכה ודחיפה, כאשר בעצם ההבנה היא שבעסקים קטנים ובעסקים שמבוססים שירות, אוקיי, יש יתרון לדחיפה. היא מאוד מדויקת, היא מאוד אפקטיבית, אבל, אוקיי, צריכים להבין שזה לא, זה לא קל, אוקיי? זה מאוד פשוט. הרבה יותר קל לשלוח מיילים ל1,000 מנהלות משאבי אנוש, מאשר להרים טלפון לשתיים. אבל סביר להניח שאם תרים טלפון לשתיים, יהיה לכם לפחות פגישה אחת, בעוד שאני לא בטוח שגם אם נשלח 1,000 מיילים, תהיה לנו פגישה אחת מזה, כי אנחנו, זה כל הזמן של משיכה, אתה שולח את המיילים, ואז אתה מחכה שזה יחזור אליך. אז דיברנו על משיכה ודחיפה, דיברנו על גם אני או רק אני. כאשר אנחנו רוצים להיות משהו שונה, כי אחרת אנחנו כמו כולם, ואז היתרון הוא בדרך כלל נובע ממחיר יותר זול, או מהיכרויות, אבל רק אני אומר, יש לנו משהו ייחודי, והייחודי שלנו זה קודם כל, אנחנו לא עוסקים בגיוס, אנחנו בונים צוות עובדים, שזה אחד הדברים המאוד משמעותיים. ובשבועות האחרונים, כמו שהיה בתקופת הקורונה, המון מנהלות משאבי אנוש מחפשות עבודה, אז אני רוצה לדבר איתם בטלפון, וזה מאוד מאוד בולט. ההבדל, כי בזמן אנחנו עובדים, הם מתפלאות, אבל זה לא שונה ממה שהיה קודם. אז הרק אני שלנו, קודם כל בזה שההיכרות שלנו היא מאוד מאוד טובה עם מעסיקים, מאשר במבנה הקלאסי של חברות השמה, מה שהיה פעם, המנהלת מחתימה על החוזה, והרכזת, כמו דיברתם, שהרכזת היא זו שבעצם עובדת במקרה את המעסיק ולא כלום. ודבר המשמעותי ביותר זה הפלטפורמה עצמה, אנחנו מעמידים כוח חיפוש מאוד מאוד גדול לטובת המעסיק, במקום שמישהי אחת או מישהו אחד יעבוד ויחפש. יש פה מאות אנשים שהם מיומנים בשיווק של משרות, הם מיומנים במרקטינג אפיליישן, הם יודעים לעבוד ברשתות חברתיות, לבנות לעצמם קבוצות, לעבוד בקבוצות של אחרים, חלקם אפילו עושים פרסום וזה בסדר גמור, קשרים אישיים. הגנה התקפה, אנחנו מובילים מיצוב שאנחנו מהירים מאוד, אנחנו מדויקים מאוד ויצירתיים. שיווק הדדי, זה אומר שחשוב מאוד הקשר שלנו עם גם המעסיקים, מעסיקות וגם עם המועמדים, למשל הפיתוח הטכנולוגי האחרון, שמבטיח שמועמד יקבל תשובה. חברת השמה בניגוד למעסיק פוטנציאלי לא חייבת להחזיר תשובה, מעסיק חייב, וזה שאנחנו בעצם לקחנו לעצמנו את האקסטרה הזה, נותן שירות שאחרים לא עושים, אתה יכול לשלוח מייל, אתה יכול לשלוח קורות חיים שלך, או כמו שאנחנו קוראים לזה, להגיש מועמדות, שזה גם עניין של שפה, להגיש מועמדות למשרה, שלחת את הקורות חיים שלך ואף אחד לא חוזר, אתה לא יודע מה קרה, לא יודע למה. יכול להיות שמישהו יחזור אליך ויגיד לך משהו, אז תגיד לו, שמע רגע, כן, בחברה הזו שעבדתי, עשיתי בדיוק את התפקיד הזה, רק לא רשמתי, לא ידעתי שזה חשוב, אבל אף אחד לא חוזר. ושיווק פנימי אומר הלקוחות הכי חשובים זה העובדים, מה שהייתי תמיד אומר, אבל במקרה שלנו הלקוחות הכי חשובים זה הסוכנים. הם לא עובדים שלנו, הם פרילנסרים, זה עוד יותר משמעותי, כן, לא משלמים להם ואומרים תעשה א', ב', ג', אלא אנחנו אומרים להם, אם תעשו א', ב', ג', יחד איתנו, אתם תרוויחו יותר מאשר הרווחתם בכל דרך אחרת. ואז זה מוביל אותנו לצורך העניין ל-D3. D3, אם אני חוזר אחורה, ומדבר על זה שאנחנו רוצים, דרך אגב, זה אותו דבר גם עובד על לגייס סוכנים. אנחנו רוצים לגייס מעסיקים, אז בעצם ביישום בשטח אנחנו מתחילים להסתכל על מה יש לנו, אוקיי? אז
5Ps פה זה מוצר, מחיר, הפצה, שכנוע ואנשים. עכשיו, אני אעשה פה אדפטציה למה שאנחנו עושים, כן? לנו למשל אין צינורות הפצה, אין לנו מיקום, אין לנו עיצוב, אין לנו אווירה, אנחנו לא משתמשים במישהו אחר שימכור אותם. צינורות הפצה מתייחסים לזה שמישהו אחר מוכר את המוצר שלי. כן? אוקיי. כן. ראית? מה? כתבתי לך? לא, אני מצטער. אמ, אז אנחנו בעצם, המוצר שאנחנו מוכרים, המוצר שלנו זה אנחנו בשיווק שירותים. התמהיל מוצרים שלנו, הוא אומר, אני אתן לך את המועמד, אני אבדוק את ההתאמה של המועמד, אני אמכור את המשרה או את המעסיק למועמד, זה בעצם התמהיל מוצרים שלנו. המיתוג שלנו הוא מאוד מאוד ברור, ה-SVT, אנחנו רואים את זה, אני מקבל הרבה מאוד תגובות, שומעים אותנו הרבה מאוד ברשתות החברתיות, בגלל זה גם פונים אלינו היום המון. האריזה, בניגוד למוצר, בשיווק שירותים אין אריזה, אריזה יכולה להיות איך שאנחנו, הניירת שלנו, למשל המסך הדיגיטלי שאנחנו עשינו, אלה דברים שהם בעצם האריזה של השירות שלנו. ההחלטה למשל, אם אתם זוכרים, הלינק של העלאת מועמד, העבודה כדי שהוא ייראה בצורה מסוימת, כל ההתאמות האלה של איך נראית האריזה של המוצר שלנו, השירות זה מה שאנחנו נותנים מעבר, אם זה לעזור למועמד, להתאים את הקורות חיים שלו, לדייק אותם, השירות שאנחנו נותנים זה הכנה, אז כל הדברים האלה, והתיישנות, זו טקטיקה שאומרת, מה המוצר שיחליף את המוצר הקיים. עכשיו, המוצר הבסיסי שלנו שהוא גיוס, הוא לא יתיישן אף פעם, אבל כפי שאתם יודעים, אנחנו לא מפסיקים כל הזמן לחשוב איך אנחנו יכולים לעשות את הדברים בצורה טובה יותר, ולשפר את המוצר הזה שאנחנו נותנים. אז זה מתקשר למוצר שאנחנו עושים. המחיר, גם פה יש כל מיני טקטיקות, המחאה של מוצר חדש, במקרה הזה, ברגע זה אין לנו. התאמת מחירים בהתאם לתקופות, האם בתקופה כזו כמו שיש לנו עכשיו, אנחנו צריכים לעשות התאמה, להתאים, להוריד, לעלות, או להתאים לפלחי שוק שונים. אנחנו כמעט לא נוגעים בזה, כי אנחנו הגענו לשוק שהוא די מיושר למקום מסוים. אני חושב שאם אנחנו התחלנו בזמנו, שהיה לנו גם חוזים של 80-85%, וכדומה, אני חושב כמעט שאין היום חוזים פחות מ-100%, שזה מוביל לטקטיקה הבאה של איך אתה משנה מחירים. שזה מאוד מאוד משמעותי, זאת אומרת, איך לשנות מחיר, ו... וזה דבר מאוד, מאוד משמעותי לבעל עסק קטן, כי בסוף היום אנחנו מוכרים, בעלת עסק קטן, כשאנחנו מוכרים את הזמן שלנו, אנחנו בעצם רוצים למקסם אותו. זאת אומרת, אם עבדתי עם מישהי בתור לקוחה שהיא מעסיקה ואני מגייס לה, והתחלתי את לפני שנתיים, וסגרתי חוזה על 90%, והיום אני כבר עובד על 100%, ויש גם איזה שני חוזים של 120%, איך אני עושה את השינוי במחיר, אוקיי? אז אלה מסוג הדברים שאנחנו, ברגע שאנחנו מתחילים בעצם לרדת לרזולוציה של הפרקטיקה, אז כל דבר כזה יש לו משמעות. אוקיי? אז אלה דברים שמתחילים להכריח אותך, לחשוב איך אני משנה מחיר מול לקוח, איך אני מעלה את המחיר. אז כל הדברים האלה הם דברים שבעצם זו הפרקטיקה שלנו מול לקוחות. הפצה במקרה שלנו בעצם אין לנו, כי אנחנו לא מוכרים מוצר שנמכר דרך מישהו אחר, ואין לנו מקום שאנחנו חושבים והרבה אנשים באים אליו, כי היום הכל נעשה באמצעים דיגיטליים. יש לזה הרבה מאוד משמעות להפצה, למקום, צינורות הפצה זה דרך מי אני מוכר, ומקום מתייחס למקומות כמו חנויות, שאיך אני מעצב אותם, מה האווירה, אבל זה יכול להגיע לרזולוציה של פרטים הקטנים ביותר, וגם אנחנו מקפידים על זה מאוד, אבל לנו יש פחות קשר עם הלקוח, אצלנו קשר ללקוח, למשל, במיוחד מי שעוברת או עובר ליותר רעיונות זומים, אז כמו שאמרתי קודם, המסך שלנו זה המקום שלנו, וזה מייצר איזושהי תחושה מסוימת מאוד מאוד חשוב, שהדברים יהיו מסודרים, זאת אומרת שלפעמים אני רואה
שמנהלת עולה למשל בלי המסך, או שהשם לא מופיע. אני אומר, רגע, ומה יקרה אם היא צריכה לראיין? כנראה היא עדיין מראיינת אולי יותר בטלפון, אבל ככל שמתקדמים בעצם, המסך הזה מאחור, הוא עושה את העבודה. כמו שלילך גילתה לנו, היא בכלל לא נמצאת איפה שהיא נמצאת, היא נמצאת במקום אחר, ועושה דברים אחרים. אז המסך הזה, במיוחד שאנחנו עושים פרונטלי, בזום, הוא מאוד מאוד משמעותי. זה מגיע לרזולוציות מאוד מאוד עדינות, אוקיי? ממש מריח ומהמוזיקה וכדומה, אני מדבר בעולם של המוצרים. אז זה בעצם יוצר את המעטפת של איך שאנחנו נראים. זה מאוד מעניין, מדי פעם יוצא לי לעלות לזום עם חברות גדולות וכדומה, והם עדיין לא שם בהבנה שזה בעצם כמו פגישה רגילה, זה לנהל פגישה רגילה. אין סוף אפשרויות, זה הרזולוציות הקטנות. וצריך תמיד לומר שאחד הדברים שקלקל אותי, אני לא יכול היום להיכנס לא למסעדה ולא לבית מלון, כמעט לכל מקום, כי אחרי שאתה עושה את זה כל כך הרבה שנים, אתה כל הזמן בוחן ומסתכל לראות איך הדברים נעשים. הדבר הכי פשוט, למשל, אווירה במקום, שאתם נכנסים למקום והמוזיקה לא נעימה לכם. הרבה פעמים, היום כבר פחות, אבל אני זוכר, לא מזמן, 10 שנים אחורה, כשהגעתי לארומה, שאלתי מי קובע את המוזיקה בסניפים, ואמרו לי, העובדים. זה נורא נחמד, אבל עובד בן 19 שאוהב סוג מסוים של מוזיקה, אני לא בטוח שבשעה 8 בבוקר שאנשים רוצים לבוא לשתות קפה, זה מה שמתאים, וממש קבענו, חילקנו את היום לרצועות שידור, וקבענו איזה סוג מוזיקה, והייתי צוחק שמישהו אומר לי איזה שיר הוא שמע, אני ידעתי באיזה שעה הוא היה. כי מ-8 עד 10, או מ-8 עד 11 היה מוזיקה אחת, מ-11 עד 2 מוזיקה אחרת, זאת אומרת, החלפנו את הסוגי מוזיקה בהתאם לשעות היום, וזה משנה את כל האווירה. אז אני מביא דוגמה אחת קטנה, לנו זה בא לידי ביטוי, בעיקר אם אנחנו עובדים בזום, וגם בטלפון, אוקיי? אבל מאוד מאוד משמעותי. איזה אווירה אתה מייצר מול הלקוח? מול המעסיק, מול המועמד הוא לא נחשב כלקוח, אבל הוא גם סוג של לקוח, אז אנחנו גם בעצם, זה משפיע לנו על כל ההתנהלות. עד לכאן, שאלה, חידוד, ברור. אוקיי. שכנוע פה זה משהו שכבר יש יותר לנו, לכל אחד מאיתנו, את האפשרות לעשות את הפעילות שלנו. אז פרסום שהולך דרך אגב עם אסטרטגיית משיכה, שאנחנו כן יודעים לעשות אותה, זה מודעות שאנחנו, קמפיינים שאנחנו עושים בפייסבוק, או כל פעילות אחרת שאנחנו יכולים כדי למשוך עלינו בעיקר, למשל במקרה הזה דווקא מדובר על סוכנים, מעסיקים פחות, כמו שאמרנו, מעסיקים, האסטרטגיה של דחיפה היא הרבה יותר יעילה. אז פרסום עובד פה בעיקר שאנחנו רוצים לגייס סוכנים, סוכנות, ולכל אחד מכם נדמה לי אפילו הכנתי מודעה בזמנו שמריצים אותה. מעלה אותה בכל מיני מקומות, אתה יכול להריץ אותה לא בסכום גדול, אפשר גם דרך אגב ב-30 שקלים ליום, אפשר לקבל יופי של תוצאות, אפשר להגיע בין 5 ל10 סוכנים לחודש שיכולים להגיע אליכם. אוקיי, אני לא יודע מי מכם עשה את זה. 30 שקלים. אני פתחתי משרה כזאת ב-AllJobs ממש לפני שבוע. אוקיי, מעולה. התמקדתי בפרסום של המשרה, כמובן בעזרתה הנהדרת של לילך עם ההגדרה שהיא עשתה לנו, של המשרה. פתחתי אותה והתמקדתי, ביקשתי ניסיון מוכח בעולם הקמעונאות, רשתות מזון, כל המקומות שכאילו אני מרגישה שאני צריכה לחזק את היכולת של סוכנים להביא לי אנשים למשרות כאלה ואחרות. ובאמת קיבלתי ממש כמויות ודברים טובים. בינתיים נתפסתי ואני צריכה באיזשהו רגע לצאת עם זה לדרך וליצור קשר עם מי שנראה לי מעניין ולראות איך אני מביאה אותם, אבל המענה היה מאוד מאוד מעניין. אם עושים את זה, זו דוגמה, AllJobs זה כלי פרסומי. כן. לפרסם בפייסבוק זה גם יביא לך יכול תוצאות לא פחות טובות, כי ב-AllJobs זה קובייה. וכמה עלה לך הדבר הזה? זה שתי קוביות שיש לי. אוקיי. כי אם את מעלה קמפיין, קובייה, כמה עולה קובייה לשנה ב-AllJobs? משהו כמו 800. 900?
בערך. 900 שקלים זה אני מייצג. קניתי אותו מאחת מהבנות, מהקולגות שלנו. קניתי פשוט שתי משבצות, שכן, אני משתמשת בהן כל פעם שיש לי איזה מצוקה כזו או אחרת. זו דוגמה לעבודה, ועוד פעם, גם קמפיין, לא צריכים להריץ כל השנה, אבל קמפיין חודש, 900 שקלים, או 800 שקלים, זה כל יום 30 שקלים, זה די הרבה. וזה אחד היתרונות של הפייסבוק, אמרתי את זה גם באחד ההקלטות, שהוא נותן אפשרות לעסקים קטנים. אנחנו רואים את עצמנו קהילה של עסקים קטנים. אנחנו נותנים כוח גדול, כי מי שמסתכל מבחוץ לא רואה את העסקים הקטנים לפני. כמו שאתה מסתכל על הרום, אתה רואה תאגיד, אוקיי? אבל בפנים כל עסק הוא עובד בפני עצמו, הוא יחידה עצמאית, שעובדת עם אותם כלים, עם אותם חוקים, וזה הכוח. אבל בסוף היום זו החלטה אישית שלו כל אחד. כן, אני אגב אישית, ודיברתי על זה גם עם יקיר, אני מרגישה שעוד לא ממש, עוד לא שמתי אפילו פוסט, לא בלינקדאין ולא בפייסבוק שלי, שבעצם אני נמצאת היום בתחום הזה, בעולם הזה, ואני מאוד מקושרת גם בשתי הרשתות, יש לי אבל המון אני לא חושב מה שצריך, לעשות. אנחנו נדבר, שאנחנו נעבור מה זה, אבל ההחלטה האסטרטגית היא מה חסר לך. חסר לך לקוחות, חסר לך, מה חסר. ואז ברגע שאת מדברת, אם חסר לך אוקיי? למשל מועמדים, אז זה אומר, כרגע זה סוכנים שלי, אז על זה אני עובדת. אז אוקיי, אז זה מצוין, אז עוד פעם, זו חשיבה אסטרטגית, אז זאת אומרת, רגע, אני עכשיו רוצה לעשות איתור שווקים, אני רוצה לאתר סוכנים. מה שעשית, זאת אומרת, אוקיי, אני רוצה סוכנים שמתמחים בתחום של מזון. אז אני את הקובייה הזאת, אני אפרסם דרושים, סוכני מועמדים שבאים עם רקע בתחום המזון, או בתחום האופנה, או מה שזה לא יהיה, ולהתחיל לכוון את זה. עכשיו, אותו דבר, את יכולה לעשות פרסום ולהגיד, רגע, אני מפרסמת בקבוצה של אוכל או ביגוד, את המודעה הזאת. זאת אומרת, החשיבה הזאת מחייבת אותנו כל הזמן לדעת לאיפה אנחנו מתחילים לא לבזבז. יחסי ציבור, זה כל בעצם מה שאני עושה כדי לייצר, לא בהכרח תדמית, שנייה, אני אעצור את ההקלטה רגע. מילה. ביחסי ציבור בעצם זה כל אותו מקום שבה אם אנחנו מייצרים אצלנו תדמית חיובית. עכשיו, אין סוף דברים. כל מה שמדברים היום על יצירת תוכן, זה בעצם סוג של יחסי ציבור. לא המשכת את ההקלטה, המשכתי הקלטה. כן? לא ראיתי שזה לא ביקש אישור עוד פעם, אוקיי. לא, אנחנו בהקלטה. וזה מאוד, וזה יכול להיות מאוד מאוד יצירתי, אוקיי, החשיבה. עכשיו, הנקודה היא שברגע שאתה עושה משהו וכולם עושים אותו, זה קצת מתחיל לאבד, אז זה כל הזמן מחייב אותך לחשוב על איך אני עושה עוד דברים, אבל מה שהיום בשנים האחרונות הוא מאוד מאוד פופולרי, זה על התוכן. בעיניי אני מתחיל להרגיש קצת שזה ממצה את עצמו, כי מרוב תוכן אנשים טובעים בתוכן, מרוב תוכן, אבל יש הרבה מאוד דברים שיכולים לעשות דברים דומים. רעיון עם איזו קבוצה שהם מחפשים עצות איך כותבים קורות חיים וכדומה, אלה דברים שיכולים לעבוד עבורכם. מול מעסיקים, אוקיי, אנחנו חוזרים בעצם למיין שלנו, לקור עכשיו, שזה גיוס ועסקים, יחסי ציבור. גם פה, ברגע זה אין שום טקטיקה שעולה לי בראש, או משהו שאני נזכר ברגע שעשינו, או שמנהלת עשתה, וניסו הרבה, אבל יחסי ציבור, לא שאני אומר שלום, כמו שביקי אמרה, אני שם מודעה, אלא זו פעולה שהיא פעולה שנועדה לייצר רושם חיובי כלפינו, אוקיי? אז יחסי ציבור זה בעצם כמו פרסום, אבל הוא לא של המוצר או של השירות, הוא יותר לייצר אהדה על הפירמה. אני תמיד ממליץ לעשות פעילות שהיא קשורה למעורבות חברתית. אוקיי, אנחנו ניסינו כמה פעמים, גם מנהלות באופן עצמאי וגם אנחנו לעבוד עם קהלים של קהל מוחלש וכדומה. אני יכול להגיד שזה מעניין, זה היה מאוד נכון, אבל זה עובד יותר טוב ברגיל. זאת אומרת, ברגע שאנחנו הסרנו את זה ואמרנו, אנחנו מתייחסים לכל מועמד כפוטנציאל המקסימלי, אז בתוויות האלה דווקא מאוד מוזר, ב-SVT פחות משמעותיות, הם פחות עוררו גלים. אז יחסי ציבור
הם, הם הכלי שבאמצעותו אנחנו מעוררים אהדה לפירמה, לעצמנו, אוקיי? לבקי, ליקיר או ללילך, וזה לא הפרסום, זה בעצם כמו קצת שלח לחמך, דברים מאוד מאוד נחמדים אפשר לעשות עם זה. מכירה אישית זה בעצם כאשר אני מגיע ללקוח ואני פוגש אותו, וכאן בקטע הזה כל מי שיושב, כל מי שנמצא פה, ובכלל אנחנו מאוד מאוד מדויקים בזה, איך מגיעים, איך מדברים, מה אומרים, איך עושים, אז במכירה אישית, אני חושב שזה אחד הדברים שמאוד מאוד מובנה אצלנו להגיע למעסיקים, זאת אומרת, להתחיל ברשימה ולסיים בחתימה. קידום מכירות זה כל אותם, זה מתחיל מהנחות כמובן, אבל אנחנו בקידום מכירות מסתכלים דווקא על דברים אחרים שיש כמו, גם פה צריכים להיזהר לא לעשות את מה שכולם עושים, אבל קידום מכירות יכול להיות מתנות לחגים, קידום מכירות יכול להיות כל דבר שקשור בבנפיטס קטנים, שאנחנו עושים עבור מול אותם לקוחות שאנחנו רוצים או עובדים איתם כדי לשמר אותם. אז הדבר הכי מוכר כמובן זה מועדוני לקוחות, וגם פה קצת כמו עם יצירת תוכן, קצת מה שהיה נחמד לפני 10 שנים או לפני 15 שנים, היום אנשים הרבה פחות מתרשמים מזה. אז כל הזמן אנחנו מנסים לחשוב איך אני בעצם יוצר איזשהו ערך מוסף ללקוח שלי. עכשיו אני אגיד לכם דוגמה הכי פשוטה. אני עכשיו ראיתי, אני יכיר, אתה עובד עם מנהלת, עם מישהי שהיא עוסקת באופנה, ואתה רואה איזה כתבה שלך שיכולה להיות לה מעניינת, אתה שולח לה את זה, אוקיי? זה סוג שהוא בעצם נע סוג של תערובת בין יחסי ציבור וקידום מכירות, אבל זה בנפיט קטן, יכול להיות שהיא לא שמה לב לזה, ואתה שולח לה את זה, ואומרת, אוקיי, וואלה, טוב, יכיר, תודה ששלחת לי, זה חשוב, היא הולכת לבוסית שלה, אומרת לה, תראי, זה, והאם במקרה לא שמע, אז כולם מבסוטים ממשהו שעשינו. אז קידום מכירות זה מקובל הרבה מאוד לדבר על הנחות ומועדוני לקוחות, הנחות ומועדוני לקוחות, אבל כל דבר שיכול לגרום ללקוח, שהוא לא קשור ישר למוצר בהכרח, שהוא מסביב למוצר או לשירות עצמו. אנשים זה מתייחס לאסטרטגיה של שיווק הדדי ושיווק פנימי, שאומרת האיכות שלנו, של העסק, של המוצר או השירות שאני מוכר, ובמיוחד בשירותים זה עוד יותר משמעותי, תלויה באנשים שאיתם אנחנו עובדים, ופה יש את נושא של לגייס אותם, לאמן אותם, להניע אותם, וגם לעשות בקרה, לראות שהכל נעשה טוב, ואני חושב שפה, איך בקי אמרת קודם, תודה ללילך וזה, אז אני חושב שהקורס שעשינו ביחד, שלילך עשתה, ואנחנו שלושתנו השתתפנו בו בהנחיית לילך, באמת עשה סדר מאוד מאוד משמעותי. דבר הזה, מי שהולכת לפי התהליך הזה, מי שהולך לפי התהליך שמופיע שם בהדרכות, מאוד מאוד ייהנה מזה. אז זה בעצם כל הנושא של היישום בשטח, זה לקחת את כל החלום הגדול שלנו, של האסטרטגיה, חשיבה גדולה, ולהעביר את זה פרקטית, מה אני עושה מחר בבוקר, איך אני יושב, למי אני פונה, באיזה מחירים, איך לשמר את הלקוחות הקיימים. אז כל היישום בשטח מגיע לידי ביטוי, כתוצאה מכל התהליך שאנחנו עשינו. אוקיי? שאלות? יקיר, לילך, בקי. לא, ברור. כן, הכל היה ברור וחד היום. כן, אתם רוצים לראות דוגמה? ממש, היה ברור וחד, לא התפזרת לנו. הבנו כן. הכול. לא דיברת לא על ארומה, לא על רימקס. קצת, רק קצת. יש הרבה, אתם רוצים לראות דברים אחרים, בא לכם משהו אחד אחר, אז רגע. כדי שתשכילו. אוקיי, בוא נראה אם יש פה משהו. כאילו, אני ממש מתחבר לזה, כי כל מה שאנחנו צורכים היום זה פשוט, זה זבל, זה פשוט הכל פרסומות, כאילו, אפילו דברים שאנשים מנסים לעלות אותנטיים, אז פתאום כאילו, אני הולכת ברחוב, אוי, טוש ארטליין. הכל פרסומות, הכל פשוט פרסומות. כל בן אדם שיש לו 12.5 עוקבים, פתאום פונה אליו איזו חברה ואומרת לו, כן. את המוצר שלנו, מספיק שתכניס אותו לעצמך. זה מאוד נכון, אבל זה לא השתנה, זה תמיד ככה היה. מתקשר אליי מישהו, אתמול או שלשום, הגיע אליי דרך, אני חושב ליאת, הוא AI, מדבר מנכ"ל חברת ציטרומטריקס. עכשיו,
זה דבר שתמיד יצא. מישהו אומר לי, אני חברת סיטו אומרת, אני לא רציתי להעביר אותה, אומר, רגע, מנכ"ל, כמה עובדים, כי כל בעל חנות מכולת יכול לפתוח, ללכת להפיס לעצמו AI, כולם ישר נכנסים ישר היום ל-AI. ובאמת כל הבולשיט, אני מנכ"ל, מה אתה מנכ"ל? אין לך עובדים. מנכ"ל זה מישהו שיש לו 13 מנכ"לים, שהעלות החודשית של כל אחת היא לפחות 40,000 שקלים. עד אז זה לא יכול להיות מנכ"ל. אם אתה משלם משכורת לשלושה סגנים, שכל מקבל 30-40 אלף שקלים, לא, אוקיי, יש פה מנכ"ל, הוא מנהל 13 מנכ"לים. אז זה בסדר להגיד, אני יזם, אני פיתחתי, וברגע שבן אדם מתחיל, וכמו שאמרת, הכל כזה, הכל, זה בא דרך אגב, זה הרבה מאוד בא מתפיסת המכירה. אנחנו חיים היום בעידן שמאוד מדגיש את הבלוף. אבל אנשים גם כבר רגילים לזה, אז הם כבר כאילו, ודווקא כשמגיע דבר אמיתי, אז זה מאוד משמעותי. עכשיו, אבל אני אראה לכם באמת, כדי שתראו איך החשיבה הזו עובדת, ומה שאומרים כל התהליכים הזה, כל התהליך הזה, מאוד מאוד חשוב לתרגל את זה ולראות את זה. אני אתן לכם דוגמה, כאילו, מנוהוור, במקרה זה פתוח, מה שפיתחתי כדי לקחת משם, אז אני אראה לכם את זה. את ההגנדז לקחתי וזה מפה. בשנת 2000 פנו אליי חברת רב בריח, רוסיה, וביקשו שיצא להם תוכנית עבודה. הם מכרו, רוסיה בשנת 2000, זה 10 שנים אחרי שהמשטר השתנה שם, הייתה מדינה מאוד לא בטוחה, אבל עם הרבה מאוד כסף. אז אנשים היו מוכנים לשלם או על המכונית או על ההגנה של הבית, הרבה מאוד. עכשיו, כל החברה הזאת עבדה תחת מותג אחד, זה מולטילוק. אני זוכר שאני שאלתי אותם אם זה השם שלהם, רשום באיזשהו מקום, שחקו רוסיה, וזה אמרתם, אז אני מציע שתקימו שמות אחרים, כי מחר בבוקר מולטילוק יחליטו לעבוד עם מישהו אחר, או אם מישהו יקנה אותם, אז אתם תהיו בבעיה, ובאמת מה שקרה זה ששנה, שנתיים לאחר מכן, חברת ענק בשם אסה אבלוי, קנתה את מולטילוק, וזה באמת שינה את המערכת היחסים. אבל מה שעשינו שנתיים קודם, כבר הכנו, קודם כל פיצלנו, אז את המערכת, כן, הנה, זה הקורס שעשינו מוסקבה 2001, זה החנויות שלהם, אתם רואים כחול צהוב שזה הסמל של מולטילוק, אוקיי? כמה זמן לא ראיתי את זה. זה לא השם שלהם, הם בעצם מפרסמים ומוכרים, אתם רואים, כספות ודלתות וכדומה, אבל היה להם גם מוסכים והכל נראה אותו דבר, ואז מה שזו מוסקבה, זה כל הנקודות שהיה להם, היה להם איזה 40-50 חנויות, פתחת עסק, אוקיי? אני זוכר שטסתי כל חודש, במשך שנה, הייתי טס כל חודש לשבוע, אחרי זה עוד פעם יותר שנים, אבל פה זה היה פרויקט, זה מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין לעבוד בסביבה שאתה לא מכיר. זאת אומרת, זה לא אותה תרבות הישראלית, זה שונה לגמרי. במוסקבה אין את השמות של האנשים על הדואר, על הכתבות דואר, או על זה, אם אתה מגיע לבית ואתה רוצה להגיע למישהו, אתה לא יודע את המספר דירה, אתה לא יודע, הם כל כך חששנים ודיסקרטיים, שאפילו את השמות הם מרושמים, אז אתה לא יכול, רוצה למכור דלתות, רוצה להיכנס לבניין ולהקיש על הדלת, אתה לא יכול לעבור, יש קונסיירג', אוקיי, יש שוערת, קונסיירג' זה משהו אחר. אז מפה יצאנו, ואז הפרדנו את הרשת לשתי, פה זה פילוח שווקים. כי זה לא אותו קהל, אותו בן אדם שהוא קונה דלת, או שהוא קונה אביזרים לרכב, הוא יכול להתנהג אחרת לגמרי, תזכרו את האלמנט של הפסיכוגרפי, אוקיי? אז אותו לקוח שהוא יכול להיות מאוד שמרן בבית, אבל הוא מאוד, במכונית הוא אחר לגמרי, יש לו מכונית ספורט וזה, אז צריכים להבין אז ההפרדה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית הייתה, ואם אני מסתכל על מולטילוג, ופה נכנס המילה מיצוב, אז רצינו למצב את מולטילוג, קודם כל לקחת את המולטילוג ולהעביר אותו אחורה, ולשים שמות, והחלטנו להמציא שמות חדשים, ומה שעשינו, בעצם יצרנו שתי שמות חדשים. אחד היה דלסון, והשני היה טרסנטף, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רגע מדברים, אני אשאל אתכם, אם אחד זה רכב, ואחד זה הגנה לבית, אתם יודעים איזה מהם? לזהות לפי איך שזה נראה? מצד ימין של הדלתות, כאילו, יש שם מפתח, זה הכי הגיוני. למרות שיש גם עיגול שיכול להיות הגה, אז כאילו, לא יודע. אז המפתח, ההחלטה להשאיר את המפתח ברכב, זה הרכב, היה כי אנשים, היה להם מאוד חשוב את כל ההגנה על הרכב, לקנות זה, אז שם כן היה לנו חשוב את השם של מולטילוק, אבל ברחנו מהצבע. אבל אם תסתכל, וההגה והצורה של האותיות, והשם שהוא מצלצל מאוד
אמריקאי, אוקיי? זה הפך הרשת לרכב, והדבר השני, שישבנו עם המעצב, עוד פעם, זה ניצוב, אמרנו לו, אנחנו רוצים משהו שהוא דינמי, משהו שהוא זורם, משהו שהוא נע קדימה, אז אתה קיבלת את הדלסון. עכשיו, זה שמות שהמצאנו. זה היה, ישבתי שם עם הקבוצה הזו שישבנו, חיפשנו ועשינו את זה בצורה כמו מאוד... הגנדז. בדיוק. זה נורא מצחיק, כי חלק מהתהליך לימוד היה באמת להסביר את הפסיכולוג, והגנדז, אמרתי, זו דוגמה שמשתמש בה פחות או יותר מהיום הראשון שהתחלת ללמד, כי היא מסבירה מאוד בקלות. אז שישבנו והחלטנו איך לקרוא לרשת של ההגנה לבית, אז המיצוב היה כמו בנק שוויצרי. ושהמעצב גמר להכין את זה, והיה לנו דוגמאות, ואני זוכר שיום אחד ישבנו באיזה מסעדה, ואכלנו, ואז זה היה על השולחן, עוד ברמה של הסקיצות, אז המלצר שואל אותנו, אנחנו מאיזה בנק, כי זה היה על השולחן, הטרסנטף, שזה משהו אירופי, ה-A עם האומלאות וכדומה, אז זה נותן לנו פה דוגמה איך אתה לוקח ואתה עושה מיצוב. אז התחלנו מהאסטרטגיה, שאומרים, אנחנו רוצים מיצוב דינמי, מיצוב שיותר אמריקאי, כאשר לרכב זה מה שאנחנו רוצים, ושם אנחנו כן רוצים לשמור את המותג שממנו יצאנו, ותשימו לב שהוא קיבל פרופורציה אחרת, ושאמרנו, אנחנו רוצים את ההגנה לבית, סורגים לבית, דלתות פלדה, אנחנו מוכרים דלת שם, זה מדהים, מוכרים דלת $1,500 לדעתי, זה היה מטורף, ואנשים קנו, מלא, אוקיי? כי פחד, במוסקבה שאותם שנים גם היום, אני מאמין, אבל הצורך בהגנה הוא מאוד חשוב, ואז אתה בעצם שני מותגים שהם נבנו מכלום, הם לא היו קיימים קודם, וכמובן, מוסר פרסום, להכניס את השמות וכדומה, אני לא יודע אם זה עד היום קיים, אבל באותם שנים, גם כמה שנים שאחרי זה הייתי גם בקשר, זה עבד מאוד טוב, אנשים קראו את השם, ושנתיים אחרי זה מולטילוק עשתה שינוי, שההכנה הזאת במקרה, נתנה להם אופציה כבר לא להיות תלויים במולטילוק, אני לא זוכר בדיוק מה היה, אבל בהתחלה היה עוד מפיץ. קיצור, מה שקורה תמיד שאתה עובד עם חברה גדולה, שאתה במקרה הזה לא היה, בגלל שזה רוסיה, לא היה דברים מוסדרים, אז זה היה די ברור שחייבים לעשות משהו, כי לא היה חוזים מוסדרים מחברים עובדים, מי הבעלים של השם ברוסיה וכדומה, הם הוציאו כל שנה, דרך אגב, $2-3 מיליון לפרסום רק במוסקבה, אוקיי? זה הרבה כסף לחברה עם 40 סניפים, רדיו בעיקר, וזה עבד מאוד יפה. זו דוגמה, אם רוצים לראות איך מיישמים את זה בשטח, וזו עבודה בעצם בשיווק, זה מה שאתה עושה כל הזמן, אתה כל הזמן מייצר את הדברים האלה. עכשיו, ב-SVT הכל מוכן, אוקיי? יש לוגו, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו עושים, אז זה כולל הרבה מאוד דברים, החל מניוזלטר, שהוא גם ממתג אותנו כלפי הסוכנים למשל, אז יש המון כאלה, כל הזמן עסוקים, אם תתחילו להסתכל על הכלים של SVT, אתם תראו שבעצם הכל נמצא מאחורי, כל כלי יש אסטרטגיה שיושבת, אוקיי? ההחלטות, למה אנחנו לא קוראים לזה מצטייני החודש, אלא מצייני החודש, כל החלטה כזאת, יש איזו חשיבה אסטרטגית מאחוריה, אנחנו לא רוצים למצטיינים, כי מבחינתנו זה רק מציין לאיפה אפשר להגיע, כי ברגע שאתה מתחיל לעבוד עם מצטיינים, אתה מתחיל לגרום לאחרים להגיד שאני לא מצליח, אז למשל כל החלטה קטנה, כל דבר כזה יש לו משמעות. אז זה בעצם מוביל אותנו לעבודה המעשית. מבחינתנו, כל מה שאני אמרתי הוא נוגע לדבר אחד. איך אני בונה תיק מעסיקים בצורה נכונה? איך אני מגיע למעסיקים? איך אני ממצב את עצמי מול המעסיקים? אני ממצב, אני מהיר, אני מדויק, אני יצירתי, אוקיי? האם אני עושה טקטיקה של לקבל 10,000 שמות של מנהלות משאבי אנוש, לשלוח להם מייל, או אני מרים טלפון ל-20. בעצם האסטרטגיה הזו מכוונת את היום-יום שלנו. לא מופיע פה כל הנושא של ניהול זמנים וכדומה, אבל כשמוכרים זמן זה ברור, זה לא מופיע פה, אבל זה חלק שמשלים את זה בצורה מאוד משמעותית. זהו. אנחנו מיום ראשון מתחילים, וכל מי שיראה את זה, אז שתדע שיושבים, אנחנו הולכים לעבור על התיק, לראות נפחים, כמו שכבר עשינו עם יקיר על הבוקר, לא יודע אם זה הוקלט אפילו, אבל כמה אחוז יש מכל לקוח, או מתחום מסוים, מתחילים להסביר את התיק, לראות, אנחנו מתחילים לבנות מדדים, לראות איזה לקוחות הם יעילים, או אפקטיביים, או טובים לנו, ואיזה לקוחות, או משתלמים לנו, ואיזה לקוחות לא משתלמים לנו, נתחיל להסתכל לאיזה לקוחות אנחנו רוצים להגיע,
אז נעשה את זה בארבעה המפגשים הבאים, שזה יהיה החודש הבא, שמתבסס על מה שלמדנו פה. אוקיי. אוקיי? בציפייה ברוכה. אוקיי. למה לא לפיקשן. טוב, בלי שאלות היום. אוקיי. היית מאוד קלירלי היום, אז אנחנו... תמיד אני קליר לי, אבל הייתי, כן. טוב, אתה רוצה לסגור את ההקלטה כדי שנוכל לדבר שטויות? כן.